חשוב שאנשים ידעו משהו על מדע? ולמה כדאי שהמדענים עצמם יהיו מעורבים בכך? ביקשתי מפרופסור אסף שוורץ, אקולוג מן הפקולטה לארכיטקטורה ובינוי ערים בטכניון, לעזור לנו להבין. שלום אסף, תודה שהצטרפת אלינו. שלום איילת. אז אתה מדען, יש ציבור, למה חשוב לך שהציבור ידע מה אתה עושה? למה להרבב שמחה בשמחה? קודם כל איילת, הדבר הראשון הוא שאנחנו מדענים חיים על כספי ציבור. כל המחקר שאנחנו עושים הוא מגיע מכסף שברובו הוא כסף ציבורי, והדבר אני חושב הבסיסי שאנחנו צריכים לעשות זה להחזיר את האינפורמציה שספנו לציבור. לתת אותה לציבור כדי שהם יוכלו לקבל החלטות, להתנהל בצורה אחרת, להתנהג בצורה אחרת. בהקשר של המחקר שלי, אני מתעסק באקולוגיה או באופן ספציפי באקולוגיה יישומית, מעניין אותי גם לנסות ולעשות, לשנות את ההתנהגות של אנשים, להשפיע על ההתנהגות שלהם. האופן שבו אנשים מתנהגים היום בארץ ובעולם הוביל למשבר סביבתי, משבר אקולוגי חסר תקדים. אם אנחנו רוצים לשנות משהו בעולם הזה, אנחנו צריכים את האנשים. ולכן לי בתור חוקר חשוב מאוד להגיע חזרה אל הציבור, לחלוק איתם את הבעיות, לחלוק איתם את הממצאים, את הפתרונות, ולעזור להם לקבל החלטות שיוכלו להיות יותר סביבתיות או יותר אקולוגיות. תקשורת המדע, אבל זה לא רק להגיד מה שאתה חושב לאנשים אחרים, זה גם לשמוע ולהקשיב, נכון? תקשורת הדדית, איפה זה בא לידי ביטוי? אז זה בא לידי ביטוי, עוד פעם, בגישת מחקר שלי, אני כמובן שמח להיות בכל פורום שינסה, יקרא לי ויביא אותי לקיים דיאלוג כזה או דו-שיח, תמיד אני אומר כן, נותן הרבה מאוד הרצאות, בתי ספר, והן פתוחות, הרצאות בקהילה, ובהם יש דיון, והרבה פעמים הדברים שנאמרים באותם הרצאות, מלמדים אותי, וכמובן גם את הקהל, הרמון דברים שתורמים למחקר שלי בהמשך. אני מקפיד כמעט בכל המחקרים שנעשים ביחד עם הציבור, לחזור חזרה לציבור, למשל מחקר שעשינו בעמק חרוד, עם חקלאים, חזרנו לחקלאים, סיפרנו להם את הממצאים שעלו מהדיונים איתם, חזרנו להם, דנו איתם, שמענו את הביקורת, חלקם לא קיבלו את ממצאי המחקר, שעלו מתוך מה שהם אמרו, ניסינו להבין למה, ביחד איתם, למה זה לא מסתדר, איפה יתמות, וגם גם מזה למדנו, אני נהיה חוקר טוב יותר כשאני חוזר חזרה אל הציבור. כשאתה פוגש חוקרים או חוקרות צעירים, שאולי שואלים אותך איך להיכנס לתחום הזה של תקשורת המדע, מה הם צריכים לדעת, איזה עצות אתה נותן להם? אז קודם כל, יצא לי פעם אחת להיות בקורס, למדתי שתקשורת מה זה גם סוג של שריר, סוג של איזשהו אימון. וההמלצה הראשונה שאני יכול לתת לכל מי שרוצה להתעסק בזה זה להתאמן. כמו שיוצאים לרוץ ואז רצים בהתחלה זה קשה ואחת נהיה יותר ויותר קל, אז גם כאן בהתחלה זה קשה. אני זוכר שמאמר שלי פורסם לא מזמן, אז ברעיון הראשון ברדיו התרגשתי ושקט בבית, סגרתי את עצמי, פחדתי וכולי רעדתי. ברעיון השני ישבתי, ברעיון ה-13 כבר באוטו בנסיעה להביא את הילדים לחוגים. בסדר, התרגלתי. זאת בדיבורית בנסיעה, כי אתה לומד את הדברים ואתה גם לומד את האווירה. הדבר שני, תראו, זה קצת קשה לנו, בתור מדענים אנחנו מאוד מחויבים לאמת, או לנכון, או לא מרגישים, לנכון או לא נכון, למדעי, לאמפיריקה, בטח מדען כמותי כמוני. אבל צריך לספר סיפור, וצריך לדעת לוותר לפעמים, לוותר לפעמים על האמת המוחלטת, שאין כבר, אין אמת מוחלטת, אבל לוותר, כדי להדין את הסיפור ולהעביר את המסרים שאתה רוצה להעביר לקהל, וזה אומר לא פעם לוותר, הרבה פעמים אני יוצא לתקשורת, או ברדיו, בטלוויזיה, יצא לי, או גם פעם בעיתונות, ואני לא מרוצה מהתוצר. אני מכיר את המחקר טוב יותר, אני יודע שהעיתונאי או העיתונאית כתבו משהו לא מדויק, או חצי מדויק. מצד אחד זה מכעיס אותי, מצד שני אני רואה כמה אנשים מגיבו, אני רואה כמה אנשים זיהינו אותם, איך הנושא עלה למודעות, זה גם לאנשים לחשוב, ועצם הדבר הזה בעיניי הוא חשוב יותר, אפילו אם לא בדיוק דיקו שם בממצא הסטטיסטי או במספר בסופו של דבר, אז המסר שלי לחוקרים צעירים, א', להתאמן, לנסות, להתאמן, ללמוד, איפה יש כל מיני גופים שעוזרים לנו ללמוד, אבל להעיז, אוקיי? ולנסות לראות, למצוא את הסיפור, הסיפור שגם הקהל הבין אותו ולתקשר אותו. ולא כל דבר תקשיר. עכשיו נגיד, יש לנו כמה מחקרים שניסינו וזה לא הלך. מה הופך מחקר למחקר בר תקשור? קודם כל, לפעמים באמת הממצאים מאוד מאוד מורכבים. ואז אתה צריך לפשט את הסיפור בצורה כזאת שתהיה מאוד לא נוחה. לא נוחה לך, אתה תשב בחוסר נוחות כשתקרא את הכתבה בחוסר גדול, לא חוסר נוחות קטן, ואז אני הייתי ממליץ לשקול פעמיים, לא כל מחקר מעניין את הציבור, דברים שפחות מעניין את הציבור,
יש לנו מחקר למשל עכשיו של טיוב סופר מעניין, אבל עובדה, אף עיתונאי לא לקח אותו, הוא רץ כבר כמה שבועות, ואף אחד לא מרים את הכפפה. זה עניין של סיטואציה, התחלנו את זה כשיצא הקטם שמן למשל, הקטם של הזפת שהיה לא מזמן בים. נכון, אנחנו עכשיו ב-2021, והיה לנו בעצם מקרה אקולוגי חמור מאוד, של ספינה ששפחה... נכון, פעם שרד שפחה קטם זפת, והרבה תמונות של צבים, ובעלי חיים אחרים שיפגעו, וההתנדבות גדולה של הציבור, וכיתור על המדינה שלא טיפלה בזה, אני גם, שהוא יצא להיות די הרבה בחוף ונס לעזור כמה שאפשר, אבל מעבר לסיפור הזה, אנחנו יצאנו עם מחקר בעיניי מרתק על חנוני לילה בנגב, נושא שהוא מאוד מעניין עם ההשפעות האקולוגיות שלהם, ואיך אנשים תופסים אותם, וכבר רוב לחודש מאז שסיפור הזה קרה, זה לא מעניין אף אחד, עם כל הסיפור של כתם השמן, יש דברים בחדשות עם כל הבחירות, גם היה עכשיו בחירות לא מזמן, זה פחות מעניין ולא יצאו להגיע, דווקא זה סיפור שנראה לי מאוד מעניין, אבל לא נגיע בעיתוי הנכון. כן, או לי הוא לא הגיע בטוי הנכון, צריך לגמרי לשחק את המשחק הזה גם בעניין הזה, ולא כל סיפור, לא כל מחקר שאנחנו כותבים, הוא מחקר שלדעתי שווה לרוץ עליו, צריך לבחור בחפידה, כי יש כאן, את אמרת בהתחלה, מה אתה מתעסק עם זה, אתה חוקר, תחקור, אנחנו חוקרים, קודם כל אני חוקר, והזמן שצריך לחקור, קודם כל למחקר, אבל מעבר למחקר, לתפוס את הנקודות שכדאי לצאת החוצה לציבור, ואני מבדיל כאן בין יציאה לתקשורת, שזה מאמץ מסוג מסוים, לבין חזרה לציבור בכל מיני פורומים, קהילות, שזה מה שדעתי אנחנו צריכים לעשות, זה כאן אפשר גם להביא את המורכבות, כאן אני מדבר, אין לי מתווכים, אין לי תקשורת, אין לי מראיינים או מגישים ששואלים אותי שאלות, כאן אני מדבר, אני מחליט מה להציג, ויש את דרך שלי להציג את הדברים, המפתח הוא הפשטות שאמרתי קודם. אסף, המון המון תודה, אני חושבת שנתת לנו ככה איזו תמונה כללית, על למה כדאי ולמה חשוב ולמה צריך. לצאת, אבל לא תמיד, עם המחקר שלנו לציבור ולתקשורת, ואני ככה, לפני שאני נפרדת ממך, אני רק אומר שאנחנו נחזור וניפגש בפרק לקראת סוף הקורס, שבו נדבר על מדע אזרחי. בשמחה. אז תודה רבה לפרופסור אסף שוורץ מהפקולטה לארכיטקטורה ובינוי ערים בטכניון.